קוראים לי אליחן, אני מקריית טבעון, כרגע גר בנתניה. הסיפור שלי מתחיל בעצם מאז שנולדתי. נולדתי למשפחה לא מאמינה. אבא שלי היה עם סמים ועם בעיות. אמא שלי הייתה עם דיכאון אחרי לידה ועם סמים ואחר כך אנורקסיה. ובגיל 2 אמא שלי הגיעה לאמונה. ומאז היינו הולכים לקהילות, היינו הולכים לקהילה, ואני גדלתי בעצם עם שתי העולמות, עם צד אחד שלא מאמינים ועם סמים והכל היה פתוח בנושא הזה, וצד שני של מאמינים, של ללכת לקהילות ולהיות עם אלוהים, ופשוט לא אהבתי את זה, לא אהבתי את שני העולמות. לא אהבתי ללכת לקהילה, זה נראה לי משעמם, לא הבנתי למה בעצם הם מדברים על ישוע, כי בעצם זה לא שייך לנו, אז חשבתי. ומצד שני גם לא יכלתי להיות בבית בגלל כל הבעיות עם אבא שלי. ואני זוכרת שיום אחד ישבתי על המיטה, ואמרתי, הדלת היא כל כך קרובה, מה מונע ממך לפתוח את הדלת ופשוט לצאת החוצה? אבל תמיד הרגשתי איזשהו קול בפנים שאומר לי, את יותר חזקה מזה, את יותר מזה, אל תעשי את זה. אז בעצם אף פעם לא עשיתי את זה, למרות שמאוד מאוד רציתי. וככה המשכתי לגדול. באיזשהו שלב אבא שלי עבר תאונת עבודה והוא היה קטוע רגל, אז הוא גם, הכל היה בתוך הבית. וזה עוד יותר רגשה, אמא שלי פשוט הייתה כל כך מרוכזת בלטפל בו, שזה פשוט לבד כל הזמן. כשהייתי בת 9 פחות או יותר, היה לנו שיעור צילום בבית ספר, והייתי צריכה להביא קופסה של נס קפה, וכל הזמן שכחתי, והוא אמר שאם אני לא אביא את זה עוד פעם, אני יוצאת מהשיעור, ומאוד לא רציתי את זה. אז אמרתי, ישבנו בסלון, כל המשפחה, ואמרתי, טוב, אם הוא אלוהים קיים, הוא פשוט יענה לתפילה שלי. זה היה לילה, לא יכלנו להביא את הנס קפה הזה, את הקופסה הזאת, ופשוט אבא שלי אמר, אל תתפללי שיקרה לו משהו, כי אז אלוהים לא יענה לך. אמרתי לו, אל תדאג, אני יודעת מה אני עושה. פשוט הלכתי לחדר והתפללתי ויצאתי עם חיוך ושלום, שאלוהים יודע מה הוא עושה. יום למחרת הלכתי לבית ספר, הלכתי למזכירות, ושאלתי באמת אם המורה הזה נמצא, והיא אמרה לי, לא, הוא במילואים. יצאתי משם בהלם ובשמחה גדולה, והלכתי אחר כך הביתה, ואבא שלי חיכה לי בחוץ ואמר לי, טוב, נו, מה קרה? אמרתי לו, הוא היה במילואים. אז הוא היה עוד יותר בהלם, שבכלל אלוהים ענה לתפילה שלי, שאלוהים לקח את הזמן הזה של באמת לענות לזה. ובעצם ככה אז עברו כמה שנים, והבנתי בעצם בכל התקופה הזו שאני לא לבד לגמרי, שיש מישהו איתי. נכון שאין לי חברים, וזה נכון שאני לא נמצאת בחברה שאני כל כך אוהבת, אבל יש מישהו שאיתי כל הזמן. וזה מאוד שיפר את ההרגשה יותר. ובגיל 12 אבא שלי נפטר מסרטן, וזה פשוט כל העולם שלי קרס. זה היה פשוט מאוד קשה, והיה לי קשה להתמודד עם זה. אחרי שזה קרה, נסענו לשוויץ לבקר חברים, והיינו אצלם בבית ושמעתי את השיר כי אייל תהרוג, ופשוט בכיתי ואמרתי, אלוהים, זה מה שאני רוצה. זה מה שאני רוצה, אני רוצה את כל החיים שלי לך. ובאמת היה לי שלום ומין חום כזה ואהבה שלא הרגשתי לפני זה. ובגיל 13 נטבלתי, ומאז אני הולכת אחרי אלוהים. יש מישהו שמת בשבילך, שיש מישהו שהיה מוכן לעשות את הצעד הזה כדי שאתה תחיה. זאת אומרת, אם אתה חושב על זה, כמה אנשים היית יכול לתת רשימה של אנשים שהיו מוכנים למות בשבילך. ובעצם, אם אתה חושב על זה, אף אחד לא היה מוכן למות בשבילך. אז יש מישהו שהוא אלוהים בעצם, שמת בשבילך, שהיה מוכן לעשות את זה כדי שאתה תחיה. וזו המתנה הכי ענקית שיש.